תשמעו סיפור. ביום ראשון בערב, הראשון לספטמבר, מגיעים מאות אלפים לשער בגין בהפגנה עצומה בקריאה לעסקה. למחרת, ותראו מופתעים, עולה נתניהו למסיבת עיתונאים ומקבל מכל הערוצים 41 דקות בלי הפסקה כדי להודיע על קור מחצבתנו, סלע קיומנו החדש, ציר פילדלפי. ואז, שלושה ימים מאוחר יותר, קורה משהו ממש מוזר. בראיון לפוקס ניוז, ראיונות זה רק באנגלית, מספר נתניהו על תוכנית חדשה של סינואר, להבריח חטופים במנהרות של פילדלפי לתימן ולאיראן. You've got to keep the Philadelphia corridor, but it's also the way to prevent them from smuggling hostages that they keep into Egypt, into the Sinai, where they could disappear, and then they'll end up in Iran or in Yemen. לא שמעתם על זה לפני כן מאף אחד, אף פעם. בדיוק באותו הזמן, בצירוף המקרים הכי מפתיע בעולם, מפרסם הג'ויש קרוניקל, עיתון אנגלי קטן, ידיעה מדהימה. סינואר ומנהיגי החמאס תכננו לברוח עם חטופים לתימן ולאיראן. התקשורת הישראלית, בלי לבדוק כמובן, עצה רצה לפרסם את האירוע. בישראל היום, במאקו, במעריב, בערוץ 14, בלגן. ציר פילדלפי, זה שנכנסנו אליו רק 8 חודשים לתוך המלחמה, פתאום יש מזימה, אבל פה רק מתחילה השכונה. 3 ימים מאוחר יותר מפרסם סימס פולטר מדמרקר תהיה. אלון פרי, שטוען שהשתתף במבצע אנטבה, פרסם רק 9 כתבות בג'ויש קרוניקל, ולא פרסם לפני כן מעולם אף כתבה. באותו היום מגלה רונן ברגמן בוויינט, שצהל וקהילת המודיעין לא מוצאים שום תימוך לפרסום. לא היה כלום, כי אין כלום. אבל שרה נתניהו דווקא כן התחברה. למחרת, ב-9 לספטמבר, היא נפגשת עם משפחות החטופים, ואומרת להם, למרות שצהל מסביר להן שלא היה ולא נברא כמובן, שאין ברירה עם פילדלפי, כי יש ידיעות שיבריחו אותם לתימן ואיראן. ואם כל זה לא מספיק לכם, 3 ימים אחר כך מגלה כתב הצינור אמיר שואן, שאלון פרי אין בכלל כזה בן אדם, ושבניגוד למה שהוא פרסם בקורות חיים שלו, הוא לא מומחה למזרח תיכון, הוא לא פרופסור, הוא לא היה במבצע אנטבה, והשם שלו קוראים לו בכלל אלי יפרח. למה אתה כותב שאתה היית חלק מהמבצע הזה? אין לי מושג, אני לא נכנס לאתר שלי, לא בדקתי אותו. אתם לא יודעים לתרגן, אתם עם דפוק מלא שנאת חינם. בקיצור, לא היו דברים מעולם. ג'ויש קרוניקל מוחק את הכתבה מהאתר ומפטר את העיתונאי, שדווקא הוא קיבל הדלפה בתזמון מושלם. בדיוק כשנתניהו מתראיין לכל העולם. אתם מבינים? ככה עובדת השיטה. מפעל שקרים אפקטיבי מגיע לכל ישראלי במהירות האור, זה מנגנון משוכלל. והאמת, לוקח לזמן להתפרסם והיא מגיעה להרבה פחות אנשים, ומי יזכור אותה בכלל?